אז שלום לכולם, קוראים לי אסף ירון, שנה שלישית במערכות מידע פה באקדמית, למדתי ממש פה בבניין הזה, איפה שאתם יושבים, ואני רוצה לספר לכם על שני מיזמים שהקמתי בשנה השלישית שלי לתואר. לפני זה אני אגיד שאני תל אביבי כל חיי, ומחשבים זה משהו שלקח אותי מהילדות, ממשחקי המחשב בבית, עד לתיכון למגמת מחשבים, עד לצבא 4 שנים בחיל תקשוב, ועוד שנה במשרד הביטחון, גם בתחום המערכות מידע. אז שסיימתי לעבוד אחרי שנה במשרד הביטחון, החלטתי שאני רוצה להעמיק את הידע שלי בתחום האקדמי, באותו תחום של המחשבים, וחיפשתי תארים ומצאתי שהכי לנכון לבוא ללמוד פה באקדמית, גם בגלל שזה קרוב לבית, גם בגלל השכר וגם בגלל השם שיש למקום בתעשייה. אז החלטתי לבוא פה לאקדמית ולהתחיל ללמוד. היה לי בעיה אחת, צריך לשלם את התואר הזה גם. ואז התחלתי לחפש באינטרנט איזה מלגות, איזה אפשרויות מימון יש, והגעתי למלגה שקוראים לה ארגון שגרירי רוטשילד. ומסגרת ארגון שגרירי רוטשילד, אתה מגיע ומקבל את התוכנית, ואחרי שאתה מקבל את התוכנית, אתה צריך לבחור פרקטיקום חברתי. ואני בחרתי את הפרקטיקום החברתי שלי בחינוך לפסגות. אוקיי? מכל העמותות, מכל הארגונים, בחרתי את חינוך לפסגות, כי הרגשתי ששם אני יכול לתת הכי הרבה עם נוער, ובואו תשמעו על חינוך לפסגות. אז חינוך לפסגות, מי שמכיר או לא מכיר, גם נורן שם, היא בעצם חותרת לצמצום הפערים על ידי יצירת שוויון הזדמנויות. זאת אומרת, יש בבתי ספר את המרכז הלימודי, ששם הם עוזרים לילדים להתקדם, לגשת לבגרויות, נותנים להם את כל הכלים והאקסטרות שהם צריכים כדי להצליח בבית ספר. ואני מאוד האמנתי ברעיון הזה, והלכתי להתחיל את הפרקטיקום החברתי שם. אז התחלתי את השנה הראשונה והשנייה בתור מדריך למתמטיקה ומחשבים, ובשנה השלישית הרגשתי שאני רוצה לתת משהו מעבר, משהו משלי, והחלטתי להקים קורס של מערכות מידע קדם אקדמי, זאת אומרת לחשוף את אותם ילדים למה אני לומד פה באקדמית. אז התחלתי להכין את הקורס ולבנות אותו בקיץ לקראת השנה השלישית, ואמרתי מה הדרך הכי טובה להביא לילדים? זה לעשות קורס שלם באנגלית. עוד שנייה תראו מה יש בקורס, אבל לפני זה בואו תראו איך אנחנו נראים. ככה אנחנו נראים, ואנחנו באמת נראים אותו דבר, וזה לא סתם. זה הדרך שלי להתחבר לחניכים, להראות להם שאני אחד מהם. בואו תלמדו ממני, כי אני יכול לתת לכם עוד כמה כלים שתלמדו עוד כמה שנים, אז למה לא ללמוד אותם עכשיו? וככה התחברתי להם, ודרך החיבור האישי הזה הצלחתי להעביר להם את הכלים שלי במתמטיקה ומחשבים כדי שהם יצליחו בבגרויות. אז מה היה בשנה השלישית בקורס? זה היה הקורס, אני בניתי אותו מאפס, החלטתי שבאמת לחשוף אותם לתכנים של הייטק, של תקשורת, של מחשבים, של כלים שיצא להם להשתמש כל החיים. ומי שלקח חלק בקורס זה לאו דווקא מישהו שלמד מגמת מחשבים, זה אנשים שהיו בכימיה, ביולוגיה, כל מגמה כזאת או אחרת השתתפו בקורס. הגענו ל-24 תלמידים שלקחו חלק בקורס, ואני יכול להגיד שהם מאוד מאוד נהנו. אז מה היה בקורס? הילדים יצאו למחקר אישי, למדו בעצמם, קיבלו את הכלים, התנסו בידיים שלהם, ולקראת סוף הקורס אותם ילדים יצאו למחקר על חברות הייטק שקיימות פה בארץ או בחול, ועשו את המחקר הזה, ובסופו של דבר הציגו את המחקר שלהם, את התוצרים שלהם, לשאר הילדים בקורס ובמרכז. בכל המרכז בעירוני זין, פה ביפו, יש 60 ילדים שמשתתפים מי' עד י"ב. אז בואו נראה איך זה נראה. ככה זה נראה. רועי, אחד התלמידים שלי בקורס, לאחר 4 חודשים הכין מצגת על חברת ריוט גיימס שמפתחת את המשחק ליגז אוף לג'נדס, מי שמכיר, זה אחד המשחקים היותר פופולריים באינטרנט, והוא בעצם חשף את שאר התלמידים לחברה, מי הלקוחות שלה, מה המודל העסקי שלה, מה הם מתעסקים, מה החזון שלה, וזה מה שהוא הביא הלאה. אני יכול להגיד שההרצאה מרתקת, אני יושב פה בצד בגאווה, זה היה באמת מרתק ושאר הילדים גם התלהבו. אז מה הילדים אמרו לי אחרי הקורס? באמת קיבלתי פידבקים מאוד מאוד חיוביים, כמו זה, אסף יא גבר, אוהב אותך, ורוצה להגיד לך תודה על שנה מדהימה, מקווה שתבוא שנה הבאה. אז באמת התגובות מהילדים היו מאוד מאוד חיוביות, הם נחשפו לתכנים של מחשבים, באמת זה גירה להם את הדמיון ללכת הלאה וללמוד עוד על התחום. ומה העמותה חשבה על זה? אחרי, בסוף הקורס, העמותה הוציאה פוסט רשמי, שמכינים את דור העתיד של הילדים, והם כמובן סקרו את מה שהיה שם, אז אתם יכולים לקרוא, זה היה באמת משהו שהרגשתי
מדהים מדהים וגאווה גדולה שזה קרה והצליח בממדים האלה. כי כשאתה יוצא להכין כזה קורס, אתה לא יודע מה יצא בסוף, איך העמותה תקבל, איך הילדים, איך זה יהיה, וזה עלה על כל הציפיות שלי. אז זה המיזם הראשון בשנה השלישית שלי, ואני ישר אצלול למיזם השני, קוראים לו אקאטון, היה פה במכללה לפני חודש וחצי, אקאטון אקדמי עם 150 משתתפים, אלה כל המשתתפים שאתם רואים פה, זה ממש פה בבניין הזה. זה היה אירוע מטורף. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה אקאטון. אז אקאטון זה שילוב של האק ומרתון. בעצם יוצאים ל-24 שעות ברצף, ללא שינה, של פיתוח מוצרים שיפתרו בעיה אמיתית בעולם. והתחום שאנחנו בחרנו היה בריאות, כושר, ספורט. למה? כי אני בן אדם כזה ספורטיבי, אז רציתי לפתור בעיות בתחום הזה. גם מערכת הבריאות בארץ היא לא כל כך טובה, וחשבתי שאנחנו נוכל אולי להמציא אלטרנטיבה לדבר הזה. אז מה הצלחנו לעשות? בעצם הצלחנו לרתום 100 סטודנטים מהפקולטה של מדעי המחשב, מערכות מידע וכלכלה, שביחד התחברו לקבוצות כדי לפתור בעיות ולהרים מיזמים ב-24 שעות האלה, ולהציג לפאנל שופטים, חלקם אקדמי, חלקם מהתעשייה. אז אתם בטח שואלים את עצמכם איך זה קרה כל הדבר הזה, להרים כזה אירוע, וזה קרה על ידי החברות האלה וכל הגורמים פה שתמכו בסיפור הזה והשקיעו כספים וזמן ונתנו לנו את המעטפת הכי טובה בעולם כדי להרים פה אירוע שהוא יוצא מן הכלל. אז הגיעו 50 מהנדסים מהחברות הכי טובות ועזרו לסטודנטים שלנו, 100 סטודנטים, להקים את הרעיון שלהם ולפתח אותו ובסופו של דבר להציג אותו לשופטים. אז מי היום מנצחים אתם בטח שואלים? אלה, קבוצה פה מהאקדמית, שזה לא ברור מאליו, כי היה גם קבוצות מבר אילן, המכללה למינהל, מאוד מכללות, ואנחנו זכינו שזה גאווה גדולה, חייבים להגיד. תודה. אז מה הם עשו? הם הציגו מוצר ממש מגניב, וואטסאפ מכירים? כולם מכירים. אז הם עשו וואטסאפ, רק שבמקום שאתה מדבר עם החברים שלך, אתה מדבר עם יועץ זונאי, שהוא בעצם נותן לך טיפים, מה לאכול, מה לא לאכול, ונותן לך איזשהו פלטפורמה להתייעץ לגבי המשך התזונאי שלך, איך להשתפר ולרד במשקל. הרי כולם רוצים לרד במשקל, והם עשו את זה בצורה מדהימה, הציגו לנו את הדמו, וישר זכו מקום ראשון. אז מה היה אחרי האירוע הזה? כמובן הסטודנטים רכשו כלים לחיים, התקשרו עם תעשייה, קיבלו רעיונות עם אותם חברות שלקחו חלק בדבר, וגם שאלנו את הסטודנטים איך היה. אז כמו שאתם רואים, היה כל מיני תגובות טובות, אבל אני דווקא רוצה ללכת לתלונה בסוף. האירוע המצוין קנה לגבי אוכל, אשמח אם תוכלו לדאוג למאכלים יותר מזינים. כי אם הייתם באירוע פה, הייתם מבינים שהיה פיצות, ופיל ברגיל, מלא מלא דברים שהם לא בריאים, והם רוצים קצת אוכל בריא. אז אני אסכם בזה שהאירוע הזה היה מטורף, וחוץ מזה שזה קרה השנה, כבר יש צוות שמארגן את שנה הבאה. המכללה לקחה את זה תחת כנפיה, והבינה שיש פה פוטנציאל אדיר לקשר בין המכללה לתעשייה. ואני אסיים במשפט אחרון, בשנה השלישית באמת סיימתי אותו אדם שאף פעם לא עשה טעות, אף פעם לא ניסה דבר חדש, והלכתי לנסות דברים חדשים, את אותו משפט אלברט איינשטיין אמר, ויצא לי שהצלחתי בגדול, ושמחתי לחלוק איתכם. תודה.